אני אימא של הראל איתך. הראל נפרד מאיתנו ב-30 בדצמבר. הלך למעלה לצערי. קצין מוערך, סרט גבעתי. הראל נפרד מאיתנו לאחר 8 ימים שלא נתנו לו שעה לחיות. ב7 לחודש הוא מחייג לחיילים שהתארגנו לצאת ולהגיע כמה שיותר מהר. כולם מגיעים בלי לחשוב פעמיים לנחל עוז, תחת טילים, תחת גיהנום. מגיעים ולוחמים, הורגים 170 מחבלים ומצילים 430 תושבים. הגענו לאיזה בית, אזור צפונית לשכונת בני סואילה שנמצאת בח'אן יונס. הראל ואני מקדימה, ועד ויונתן איתנו. תמיד היה ראשון. והיה אפשר לראות כמה הראל מסופק מהזכות שיש לו להוביל צוות ולהילחם ולהציל. אחרי הפיצוץ של המטען, אז הבית קרס עלינו, כלנו מתחת להריסות. מבצע קשה, משהו באמת לא פשוט, שגם בתוך האירוע הזה שהוא פורק, כוויות, דם, רסיסים, עדיין כזה היה בתחושה של פיקוד. נלחם, אבל זה לא עזר. לאלוהים היו תוכניות אחרות בשבילו. במהלך השבעה ובלוויה באו ניצולים לפה ואמרו שהראל הציל אותם. וגם ללוויה השיטה הכי גדולה בנתניה שנראה אותה. אנחנו נשמח מאוד שתעזרו לנו להגשים ולהקים עבורו מיזם שיהיה נקודת מפגש לכל העולמות, שילמדו את המורשת, איך מפקד צריך להיות, איך אדם צריך להיות, איך חבר צריך להיות.